תדעו לכם, אומר הגאון מווילנה, הגר"א הקדוש אומר, מי שאומר לך רק מלחמת אחים תציל את המצב פה, הוא ערב רב, הוא לא מזרע ישראל. זה לא אני אומר את זה, זה הגאון מווילנה אומר את זה. מי שאומר לך מחלוקת, לשון הרע, כל היום הוא מדבר על תלמידי חכמים, כל היום רק התורה בפה שלו, הוא לועס אותה, זה ערב רב. זה לא מזרע ישראל. כי זרע ישראל זה רחמן, זה גומל חסדים, זה ביישן, זה רחמן. זה עוזר לאנשים. זה לא הולך ואומר לך, מלחמת אחים עכשיו. מלחמת אחים, אתה ערב רב, אתה לא יהודי. אז מה אם יש לך ברית מילה? אז מה אמא שלך הייתה יהודיה? אבל הנשמה שלך רקובה מבפנים. אתה רוצה מלחמה. איפה שכתוב בתורה מלחמת אחים, ליד זה כתוב חורבן. איפה שכתוב בתורה שנאת חינם, ליד זה יש חורבן. ליד זה. ואתה אומר חיה מלחמת אחים? לא משנה מי אתה, ראש עיר, כנסת ישראל, לא משנה, אתה חבר כנסת, לא משנה מי אתה. אמרת מלחמת אחים, אמרת שאתה רוצה מלחמת אחים, לא משנה. אם אתה עם כיפה, אם אתה בלי כיפה, אם אתה אמרת את זה מלחמת אחים, דע לך. הגאון מווילנה אומר, אתה ערב רב. זאת היא הגלות האחרונה. גלות שעם ישראל נלחם בערב רב. שרוצים לקחת אותנו כל הזמן למלחמות. כל הזמן הוא רוצה לקחת אותך למלחמה. אין מלחמה. לא ניפול לייאוש. לא נלחם בהם. הם מסכנים מאוד. הם שבויים של, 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 של התקשורת. הם שבויים. אבל מי שאומר לך, אני רוצה להילחם בך, כי הדעות שלך ככה והזה ככה ואתה נראה ככה, הוא לא מזרע ישראל. זה לא אני אומר את זה. זה הגאון מווילנה אומר את זה.